הברכה השנייה של בלעם, תחילה כשבלק מזלזל קצת בדברי בלעם, אז בלעם מחזיר לו קום בלק ושמע, האזינה עדי בנו ציפור. לא איש אל ויחזב, ובן אדם ויתנחם. ההוא אמר ולא יעשה, ודיבר ולא יקימנה. הנה ברך לקחתי וברך ולא ישיבנה. לא הביט אבן ביעקב ולא רע עמל בישראל, אדוני אלוהיו עמו ותורת מלך בו. אין מוציאם ממצרים כתועפות רם, לא כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל. אין עם כלביא יקום וכארי יתנשא, לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. אנחנו בברכה הזאת, בלעם עומד על נקודה, דרך אגב, גם בברכה השנייה, הוא מדבר על עם ישראל שקמים, משכימים, ולא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. עם ישראל, עניינו שהוא נלחם באומות העולם עד הסוף. ואני חושב שזה כהמשך לברכה הראשונה שלו. אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. ברגע שיש את הנקודה הזאת, יכול להגיע גם השלב הבא, שזה לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. אבל יש שתי תנאים. תנאי אחד זה עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. כשזה לא קורה, סוף הפרשה שלנו, כשעם ישראל מתערבב עם בנות הגויים, זה לא יכול להצליח. למה? בגלל זה פנחס, שהוא זה שהיה קנאי אצל בנות מואב, הוא היה קנאי שמה, הוא זה שעמד אחרי זה בראש הצבא שנלחם במדיינים. ותנאי שני, וזה דבר מאוד מעניין, אין עם כלביא יקום וכארי יתנשא. חז"ל דורשים את זה כדי כך שרצו לקרוא, לתקן, להגיד פרשת בלעם כל יום, להגיד את כל הפרשה. בסוף זה היה ארוך, החליטו להוריד מאיתנו את זה. אומרת הגמרא, מה החשיבות בפרשה הזאת? מה, אל מוציאם ממצרים? זה הפעם היחידה שכתוב יציאת מצרים? אומרת הגמרא, יש פה אין עם כלביא יקום וכארי יתנשא. זה כמו קריאת שמע ובשוכבך ובקומך. כלומר, ההצלחה שלנו במלחמה זה קשור לזה שקוראים קריאת שמע. והמדרש, הגמרא בסוטה מביאה את זה, שכשניגשים למלחמה וניגש הכהן לדבר אל העם ואמר עליהם שמע ישראל, אז אומרת הגמרא, מה זה שמע ישראל? שאפילו אין בידיכם אלא קריאת שמע שחרית וערבית, אתם מצליחים. כלומר, ההצלחה במלחמה שייכת בקריאת שמע שחרית וערבית. מה מיוחד קריאת שמע שחרית וערבית? הקבלה הזאת שהעם ישראל יוצא למלחמה, שהוא יודע שהוא לא מקבל עול, לא של אומה הזאת ולא של אומה הזאת, ולא של פרוגרסיבי הזה ולא פרוגרסיבי אחר, ולא זה, הוא מקבל עול מלכות שמיים, עול מצוות ועול מלכות שמיים. ובן אדם קם בבוקר עם זה, הולך לישון עם זה, ואז איך הוא מגיע לגויים? לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. איזה התנהגות, איזה סיומת יפה לברכה. ואגב, גם הברכה השלישית של בלעם, שאחרי זה כבר ויספוק, בלק לא מסכים להתחבר לברכה הזאת כבר, גם היא פחות או יותר נגמרת בזה, רק שם נגמר באורך ארום וברכך ברוך. אבל יש את החלק הזה שעם ישראל מסיים איתם. אז הקדוש ברוך הוא יעזרנו, שבאמת נקבל על עצמנו רק עול מלכות שמיים ועול מצוות, ואז באמת יהיה את הזכות הגדולה שלא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. אנחנו שומעים על כל מיני אנשים שמתים, אנחנו קצת מת, אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא מבינים מה זה נקרא, לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. את ההנאה הזאת של לחשוב איך שזה קורה, הדבר הזה הוא בשבילנו חלק מהברכה של בלעם. יעזור הקדוש ברוך הוא שהברכה תתקיים בנו. אז כתוב שזה נהפך, הברכות של בלעם נהפכו קצת לקללה, אבל הקדוש ברוך הוא יהפך את קהילת בלעם לברכה, זה באמת יהיה הברכה שלנו. אמן כן יהי רצון. חזק וברוך הוא.